טוב חבר'ה, יש לנו פה קורקינט שיש לה בעיה של היא לא עבדה, ואדם נכנס לו מים וזה, אז היא לא עובדת. אנחנו רואים שפה נכנס מים לתוך הסוללה. זו סוללת ליתיום. והכל פה קורוזיה. קורוזיה, הרבה קורוזיה, אתם רואים. אנחנו ננסה להציל לו אותה. הסוללה הזאת יקרה. ונראה אם אני יכול לפתור לו את הבעיה פה. שיוכל להשתמש בה עוד איזו תקופה קצרה. ומה קורה שבחורף בן אדם מחליט לנסוע בגשם. ברגע שיורד טיפות, חשמל ומים לא הולך ביחד. מי שמנסה את הניסוי הזה הורס את הכלי הרכב שלו. רואים את זה? זה קורוזיה, זה ממש התיך את קורוזיה זה... מחק את הנחושת. זה מוחק את כל המכשיר, נכנס קצת מים, בהתחלה הם מסתובבים במכשיר, המכשיר עוד ממשיך לנסוע עד שהמים מתחילים לאכול. לעכל את החומר ואז לא נשאר כלום. ואז לא נשאר כלום. להכניס הכל, להכניס את ה... אם זה קורקינט חשמלי, אז להכניס אותו לבית, למקום שמוגן מגשם. אם זה אופניים, אותו דבר, אין פה... אין הבדל, רק בקורקינט ההגנה היא קצת יותר... פחות מורכבת. כי זאת אומרת שהמים נכנסים יותר בקלות בקורקינט, ובאופניים יש להם קצת יותר הגנות, אבל גם הם לא מוגנות בפני מים. היום אנחנו בעצם נעשה תיקון של סוללה בתוך הקורקינט, סוללת ליתיום, כמו שאתם רואים. כן, זהו, והוא יסביר לכם. אז זהו, עכשיו אנחנו מחכים שהמלחם יתחיל להתחמם קצת. למה זה? יכול... אחרי שניקינו את הקורוזיה, עשינו הלחמות פה. סידרנו את מה שצריך, עכשיו אנחנו נעשה קצת בידוד, אבל לפני כן נעשה בידודים קצת. נשים טיפה שמן, שהקורוזיה לא זה הבקר. שהקורוזיה לא תמשיך לעכל את הסוללות. משמנים את זה. שם טיפה שמן. שהתהליך הקורוזי יפסיק. עכשיו אנחנו לוקחים בידוד כדי לבחד את זה. טוב, אחרי שתיקנו את התקלה, טיפלנו באזור של הנזק שהיה. אנחנו נבודד את זה. זה מבודדים את זה, שזה לא נעשה קצרים. אם יהיה קצר, הסוללה גם יכולה לשרוף. או לעשות שריפה קטנה, ואז להרס גם. בקיצר, מים וחשמל לא הולך ביחד. מחזירים אותם פה. בזהירות, למה הסוללות הן די עדינות. עכשיו אני אשים שם איזה מחסום שיעצור את הסוללה בזמן שעוצרים שלא יפתח את הסוללה. זה אני שם מחסום. רואים? אני שם מחסום שהסוללה לא תצא החוצה. אני יושב פה המחסום. למה? כשעושים ברקס זה יכולים לגרום לזה לצאת החוצה. כמובן זה קומבינה שעשו פה, כן? זה לא דבר שאורגינלי. אני פשוט רק מתקן, אני לא מתעסק בקומבינה.
אני מתקן את הקיים. טוב, הספוג הזה יימנע מהסוללה יוצאת החוצה מהבית שלך. עכשיו יש עוד בעיה קטנה שנוצרה מהקורוזיה, זה בקר. אתם רואים חוט מתנתק. עכשיו הוא גם מתקן את הבקר. מתקן את הבקר. טוב חבר'ה, היה פה עוד איזה בעיה בטוקן הזאת, שהבקר מהקורוזיה החוטים והכלוך נהיה בולטת. אחד החוטים, שימו לב. מה שהוא עושה, חמה חדשה. לוקח את הדברים האלה, עושה על חמות חדשים, הוא לא שם איזולירבן, יש הרבה ששמים איזה הרבה לא עובדים עם איזולירבן, רק עם שעובדים עם איזולירבן, אנחנו עובדים עם המכשיר הזה, שזה בעצם פן, הפן הזה זה בלאואר, ששמים אותו על החוטים הוא מתכווץ עליהם, ואז בעצם הוא מבודד קצרים, הוא מבודד הכל. וגם חום. וגם חום הוא מבודד, זאת אומרת אם יש חום, עבר איזה פעילות של חום פה, הוא מבודד אותה. שימו לב, אז הוא מבודד הכל בעצם. שימו לב, העבודה פה הייתה ממש עבודה על הפנים, עם איזולירבן, אנחנו לא עובדים עם איזולירבן. עובדים הכל עם בידודים תקניים. זהו, זה גמרנו, עכשיו נפעיל אותה. נעבוד עכשיו. הופה, עובד. רואים חברים? קורקינט לא עבד. עכשיו אנחנו נשים קצת שמן על המערכת פה גם. כן? שהקורוזיה לא תמשיך לעכל חברים, יש לכם רכב חשמלי שמתקלקל, רכב חשמלי שנכנס בו מים, הרסתם אותו בחורף, כמובן מגיע הקיץ, אתם רוצים לסדר אותו, אתם רוצים אולי לשדרג אותו, אולי אתם רוצים להכניס סוללת ליתיום בפנים, אתם רוצים להחליף בקר, אז אתם מגיעים ללווינסקי 75 בתל אביב, זה בייקל פיקס, אנחנו נקראים, וזה המעבדה. זה כמובן ניסים, זה שמתקן, 35 שנות ניסיון, זה תיקון אלקטרוניקה. עכשיו שימו לב, יש פה, אני אעשה פה עוד משהו, זה בונוס, אני נותן לבחור, למה יש פה בהתאמה. אני עושה לו עוד בונוס, אבל בכל מקרה לוינסקי 75 תל אביב, מתקנים את כל הרכבים הקיימים בעולם, כל הסוגים, ונשמח לראות אתכם.